Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן? הפעם עם גולן נוחיין ללא גולן נוחיין עם גולן יופי, הבאתם סטארט-אפ שבוע שעבר אני רואה שזה מציק לך ברור למה? אז בוא נדבר על זה למה זה מציק לך? כי לא עושים דבר מפרסם ללא גולן נוחיין למה? אבל למה? אתה יודע שבפינות, אני חשוב להגיד שזה קורה גם בפינות אחרות לפעמים, שנגיד מישהו שנמצאים בחופשה, ואז אנחנו אומרים, טוב, אז נעשה מה שאנחנו מכנים מהדורת חירום של זה, שאנחנו עושים את זה שדנים באותם נושאים שהמאזינים רגילים לשמוע עליהם, לא נוכחותו של בעל. אז כמובן ששמחתי. מבלי שזה יאיים על מעמדו חס ושלום. יפה, יפה. והנה אנחנו מדברים איתך. נכון. איזה כיף. כן. עשינו מקסימה, חברים, עלו עם קמפיין חדש, עם משה פרץ. נכון. ראיתם? כן. המסר שלו הוא ילדים זה כביסה, והם אכן לקחו את השיר הידוע, ילדים זה שמחה. ושינו לו את המילים בהתאם, כמו שתמיד עושים. תביאו שניים, תביאו שלושה, תביאו ארבעה ילדים, שזו ההתחלה הרגילה. תקבלו מקרוני, זה בכלל מיניסטרוני עם רוטב על כל הבגדים. זה נחמד, סבבה, מתחרז יפה, גם חביב, ערימות של כביסה, ערימות סביבו כל הקמפיין, כל הסריט. ואתם יודעים שאני תמיד מוטרד מזה שלקחו את משה פרץ ושילמו לו כמה שצריך לשלם לו. כן. שילמו זכויות על השיר, כמה שצריך לשלם, שזה לא מעט. ובסופו של דבר, אנשים משייכים את הקמפיין לפרסיל. או למותג מתחרה אחר, נכון? אז שזה מה שקורה? שזה הרבה פעמים קורה, כי הרבה פעמים גם קורה גם פה בפינה, שאני אומר לכם, אה, זוכרים את הקמפיין הזה עם זה וזה, אתם אומרים, כן, גדול, יפה, זה, נקלט, אחלה, למי זה? לא זוכרים למי זה. פה הם היו חכמים, מה הם עשו? קודם כל, בערך יותר משליש מהפרסומת, יש... את המוצר מונח על מכונת הכביסה שזה הפקסות של המוצר האריזה של סאנו מקסימה שזה חכם מאוד שזה קצת קצת יותר מדי כי כאילו אתה אומר אלא זה כבר לא טבעי איך היא מונחת שם סידרו אותה במרכז הפריים אבל זה חכם כי אז זוכרים סאנו מקסימה אבל יותר מזה יש את הקטע בשיר שהולך ככה נכון ההתחלה של השיר וזה שם משה פרץ שר סאנו סאנו מקסימה, סאנו סאנו מקסימה, סאנו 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 וזה מצוין, וזה חכם, וזה רק בשביל בדיוק הבעיה הזאת שאני... שלא אחר כך יגידו אבקת כביסה כלשהי כי כל האבקות כביסה נראות אותו דבר ולאריאל, זה לא לזה, כן חביב, אחלה כן חברת התיירות גוליבר טוענים שהם יודעים בדיוק מה הצרכים של הלקוחות שלהם וגם על מה בדיוק הלקוחות שלהם חושבים ובכלל מה החששות של הלקוחות שלהם כשהם יוצאים לחופשה ולכן הם הגייסו את האומן החושים חזי דין תראים אותו? כן, בטח, בטח הוא הלך לנדבג ועשה כל מיני טריקים כאלה של טלפתיה עם כל מיני אנשים לאו דווקא לקוחות גוליבר שטסים לחול ממש רגע לפני החופשה היה לו לוח מחיק כזה שממותק כמובן גוליבר הוא אמר להם תחשבו מדינה לאו דווקא זאת שאתם נוסעים אליה, ואז הוא הפך, וכמובן הכל צולם, ודברים יותר מתוחכמים ממדינה, אלא מה החשש שלכם הכי גדול בחול, שנאבד את המזוודה, הפכת הלוח המחיק, בום, מזוודה. יש בזה בעיה כי זה מצולם, ואז אנחנו כאילו בטוחים שזה מבוים. כי אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, נו. עריכה, כזה, זוויות, כן. אבל מצד שני, אם זה נכון, זה מדהים. בכלל, כל ה... אומני חושים האלה זה מדהים, אם זה באמת קורה ונכון והם מצליחים. שוב, אתה יודע, יכול להיות שגם עשה... זאת אומרת, אנשים חושבים בדרך כלל אותו דבר, כשמבקשים לחשוב על יד או על צבע או על זה, זאת אומרת, יש מניפולציות שאומני חושים כאלה מכירים היטב. צד שני, גם ברגע שזה פרסומת, אז הוא היה יכול לעשות 100 פעמים, ובפעם האחת אפילו שהוא צודק, זאת הפרסומת. הוא יכול לטעות, כי זה באמת... זה לא שידור חי או משהו, הופעה. נכון. וגם בדרך כלל כאילו כשזה מצולם אז יש מלא אנשים מסביב, מלא כאלה שוואו וכולם זה ומתקשרים ומצטלמים איתו, אתם מכירים כאילו את השואו הזה שיש תמיד אבל פה זה היה כזה אחד על אחד, הוא היה תמיד עם איזה נוסעת או שתי נוסעות או כזה כן. ואז זה עוד יותר מרגיש לי כאילו זה היה מבוים, בואו נלך לפינה
ונסדר את זה. אבל אם זה לא מבוים, ואם זה באמת הצליח לו וכאלה, אז זה כאילו לתקוף אחרת את כל העניין הזה של טיסות לחול, וכאילו באמת קונספט שאומר, אנחנו יודעים מה הלקוחות שלנו חושבים, יש להם גם כאילו, לא כאילו, יש סיסמה, יש בינינו קליק. זה הקמפיין, ככה זה הולך וזה נחמד לאללה, וככה נגמר לו הזמן לדעתי, אוקיי. להיום. קצר אבל עווה. עווה מאוד. תודה גולן. יאללה, אחלה שבוע. ביי. שלום ולהתראות.